שנתיים וחשב... אדוני היושב ראש, כנסת נכבדה, קודם כל, התמונה הזאת... יגלו את הדברים של רון קופמן. התמונה הזאת מדברת בעד עצמה. תראו, תראו, תראו מה קורה, תראו מה קורה בדיון על הפשיעה בחברה הערבית. תראו מה קורה. הם כביכול באו. לכו, החוצה, החוצה. תודה רבה, תודה רבה, חבר הכנסת מירב בן ארי. מי שמעוניין לצאת, לצאת כעת. מירב בן ארי החוצה. מי שמעוניין לצאת, לצאת. מירב בן ארי החוצה, את רצית ללכת, החוצה. תודה רבה. החוצה. חברת הכנסת מירב בן ארי. תראו את התמונה. חברת הכנסת מירב בן ארי, קצת יותר כבוד. תראו את התמונה שמדברת. שמדברת את הכל. השר, השר, אני כאילו אכפת להם מהנרצחים. קיבלתם? כאילו אכפת להם מהנרצחים בחברה הערבית. אני קורא לך לסדר פעם ראשונה, מירב. חברת הכנסת אפרת רייטן מרון, אני קורא לך לסדר פעם ראשונה. אם היה אכפת להם, הם היו נשארים. מירב, פעם שנייה. חברת הכנסת אפרת, פעם שנייה. אבל לא אכפת לכם הנרצחים בחברה הערבית. חברת הכנסת אפרת רייטן, פעם שנייה. אתם גזענים. צאו החוצה, המקום שלכם לא כאן. פעם שלישית, נא לצאת. חברת הכנסת מירב בן ארי וחברת הכנסת אפרת רייטן מרון, פעם שלישית, נא לצאת. החוצה, המקום שלכם לא כאן. עכשיו, אדוני היושב ראש, אחרי התמונה המדהימה הזאת, שמלמדת יותר מכל, שהאנשים שמדברים גבוהה גבוהה, לא אכפת להם ממעשה הרצח, אני עולה לכאן כדי באמת, רציתי לנהל איזשהו שיח, אבל הם הלכו, אבל לטובת אלה שנשארו, כן לבוא ולומר את הדברים כהווייתם. ואני אתחיל איתך, חבר הכנסת שר, חייבים להודות, גם מתוך הדברים שלך נשמע שאתה מבין היטב מה קורה כאן. ואתה אמרת, אלו בסוג של לאכול את העוגה ולהשאיר אותה שלמה, כן, החוק שאתם מעבירים הוא חוק, הוא חוק. אתם לא נתתם לנו להעביר, אנחנו נהיה עניינים, אבל מצד שני, בית ג' ד', למה לא לומר דבר אחד? שסוף סוף יש כאן ממשלה שמעבירה חוק אחרי חוק, שסוף סוף יש כאן ממשלה, ואני אגב לא מאשים אותך, אתה רצית בקדנציה הקודמת. חבר הכנסת שר, אתה רצית בפעם הקודמת, אבל השותפים שלך לא נתנו לך. ובוא נגיד את האמת. בוא נגיד, אני אתייחס מיד גם לזה. אבל בוא נגיד את האמת. אנחנו עושים כאן מהפכה של משילות. אנחנו מעבירים חוק ועוד חוק ועוד חוק ועוד חוק. שכל החוקים האלה אתם חלמתם, אגב אמרו כאן, צעקו כאן כמה חברות אופוזיציה. זה לא של בן גביר, זה לא, צודקים. זה לא של בן גביר. גם המשמר הלאומי זה לא רעיון של בן גביר, צודקים. גם להביא מזכורות ולהעלות מזכורות למשטרה, זה לא רעיון שימציא אותו בן גביר. גם לחזק את המשטרה זה לא רעיון של בן גביר. אבל בן גביר מיישם את זה. ובן גביר עושה מה שבמשך שנים אתם צעקתם ודיברתם ואמרתם, אבל בסוף לא העברתם. וצריך להודות לממשלה הזאת בראשות בנימין נתניהו, בראשות בנימין נתניהו, שבאמת מעבירה חוק אחרי חוק אחרי חוק, שהם חוקים. אני ישבתי היום עם המפכ"ל ישיבה, אגב, נושא של פרוטקשן. אני המפכ"ל, אדוני השר, חייב להודות לך, איזה חוק הבאת לנו, איזה כלים הבאת לנו שלא היו למשטרה שנים רבות. אז במקום לעמוד בצד, ואתם יודעים מה, לא רוצה את המחיאות כפיים שלכם, רק לא להפריע, רק לא להפריע, אתם מנסים כל הזמן, רק כל הזמן ליצור וליצור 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 איזושהי מציאות שהיא מציאות מדומה. עכשיו אני רוצה, אני רק פתחתי בדברים האלה, אבל אני רוצה אולי להתחיל מההתחלה, כי אנחנו צריך להודות על האמת, קיבלנו את חבר הכנסת שר, גם אם אתה לא מסכים עם הדברים, בוא, אני גם אם אתה לא מסכים עם הדברים, אני ישבתי כאן, אותך שמעתי, אבל בסדר, תעשה מה שאתה רוצה, חבר הכנסת שר, אני לא רב.
מה מציעים עובדות מחדש? שהעברנו את החוק הזה? שאתם לא העברתם את החוק? שאנחנו, אני מודה לך, אבל בוא נגיד את האמת. בוא נגיד את האמת. קודם כל, אני מודה לך שתתמוך, אבל... סליחה, אתם לא העברתם את זה. אתם לא העברתם את זה, ולא העברתם את חוק הנשק, ולא העברתם את חוק הפרוטקשן, ואפילו את האיזוק האלקטרוני שדיברתם עליו לא העברתם. אתם כל היום מדברים, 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 ובסוף לא העברתם את החוקים האלה. כן, בוא, העברתם את החוק הזה? כן. אנחנו לא מדברים על אותו חוק. חוק הנשק זה החוק להיכנס לבתים ולעשות שם חיפוש בלי צו. את החוק הזה אתה העברת? לא, לא. אבל גדעון, הייתה לכם שנתיים. היו לכם שנתיים. טוב, טוב, בסדר. אבל אתה לא שמעת אותי. אבל אתה לא שמעת אותי. אני אמרתי, ואני אומר את זה עוד פעם. מה ששלך, שלך. ואני חושב שאתה דווקא כן רצית. אבל השותפים שלך לא רצו ולא העבירו. זה העובדות. העובדות מדברות בעד עצמם, חבר הכנסת שר. חוק הפרוטקשן עבר במשמרת שלנו. החוק שמאפשר חיפוש בבתים בלי צו להוציא נשק. אגב, צריך להגיד את האמת, כן, צועקים כאן כל מיני חברי כנסת, הם אלה שהתנגדו לחוק הזה, עבר במשמרת שלנו. עכשיו החוק בעניין המצלמות הביומטריות עובר במשמרת שלנו. עכשיו עוד חוק בעניין ההגבלות המנהליות עובר במשמרת שלנו. קשה לכם, קשה לכם עם האמת. תודה רבה, תודה רבה. קשה לכם עם האמת. חבר הכנסת ווליטה, תודה. קשה לכם עם האמת. קשה לכם עם האמת. סליחה, חבר הכנסת ווליטה, חבר הכנסת ווליטה, בדרך ארץ תדבר לשר. קשה לכם עם האמת. תודה רבה, אני קורא לך לסדר פעם ראשונה. החוצה, קשה לכם עם האמת. אני קורא לך לסדר פעם שנייה. קשה לכם עם האמת. אני קורא לך לסדר פעם שלישית, נא לצאת. אתם יודעים שהעברת חוק. נא לצאת, חבר הכנסת ווליטה, נא להוציא אותו. החוצה, החוצה. החוצה, לך לפרלמנט ברמאללה. השר, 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 אני מוציא אותו, תודה. החוצה, החוצה לפרלמנט ברמאללה. לפרלמנט ברמאללה. טוב, עכשיו, אחרי שבאמת יצאו כל המרעישים, נמשיך לדבר על העובדות. נכון, אני גם מסכים, חלקם, לא כולם שם, אבל אלה, אלה מ... לא, מה, גדעון שר, הוא כן, הוא כן, הוא כן. כן, כן, לא, אלה שיצאו, אז אני אומר, אלה שיצאו, חלקם תומכי טרור, חלקם אנשים שטועים, אבל אנחנו נתקן את הטעויות שלהם, ואנחנו נתקנים את הטעויות שלהם. צודקת, היא צודקת, היא צודקת. סליחה. תלמדו ממנה איך להיות חברת כנסת, חברי כנסת. תלמדו מטלי להיות חברת כנסת. נכון, נכון. עכשיו אני רוצה, לטובת אלה שנשארו, שאני מאוד מאוד מכבד אותה, נמצא כאן יושב ראש הקואליציה, וחברי כנסת מאוד מאוד נכבדים שאני מוקיר ומכיר באופן אישי, ואני רוצה לומר את הדברים כהווייתם. אנחנו קיבלנו את המשרד הזה כאשר באמת המציאות הייתה מציאות הזויה. לא סתם צעקנו והתרענו, ובאמת רואים את הגל הזה של מאות אלפי כלי נשק, מאות אלפי כלי נשק במגזר הערבי. כל זה לא קורה בשמונה חודשים, כל זה קורה בשנים אחרי שנים אחרי שנים של הזנחה. צריך להודות על האמת, זה לא רק הממשלה הקודמת, אבל הממשלה הקודמת הפכה את זה למדיניות. המדיניות, אדוני היושב ראש, הייתה בוא ניתן כסף, בוא נקנה שקט, בוא נשתיק אותם. כל הסיפורים על סיפורי יואב סגלוביץ' ושוט, הכל בבלט, הכל סיפורים מארץ עוץ. והאמת היא שמה שהם עשו זה פשוט דבר אחד מאוד מאוד ברור: לתת כסף להשתיק, לתת עוד כסף להשתיק, לתת עוד כסף להשתיק. ולמעשה מה שהם יצרו כאן זו מציאות שהיא מציאות הזויה. עכשיו, הם לא רק עשו מה שנקרא פגעו במגזר הערבי, אלא גם פגעו במשטרה. יותר מ-1,800 שוטרים
התפטרו בשנה שעברה במשמרת של הממשלה הקודמת. מזכורת של שוטר. אני הגעתי למשרד, חשכו העיניי, 7,500 שקל. 8,000 שקלים לשוטר. למה שבן אדם ירצה בכלל ללכת למשטרה? ואנחנו, אדוני היושב ראש וחבריי חברי הכנסת, באנו לתקן. אחרי שתקצבנו את המשטרה והוספנו תוספת של 9 מיליארד שקלים, הוספנו ממש בראשון לשמיני ליותר מ-13,000 שוטרים וסוהרים בפעימה ראשונה משכורת של עוד 1,000 שקלים. עוד 1,000 שקלים לשוטר, כאשר יש פעימה שנייה ופעימה שלישית ומענקים, וממשכורת של 7,500, 8,000 שקלים לשוטר, העלינו את זה ואנחנו מעלים את זה לכיוון ה-12-13,000 שקלים, בואכה 13,500 שקלים. הבאנו תקנים חדשים. כל כך הרבה זמן של המשטרה, לא רק שלא היה דם חדש, דם צעיר, אלא היו התפטרויות. הוספנו 3,225 תקנים, עוד 1,700 תקנים לא מאוישים, 5,000 תקנים, שאנחנו מגדילים ומחזקים את המשטרה. ובמקביל, כן, במקביל אנחנו מקיימים ומקימים משמר לאומי. זה לא לוקח יום, זה לא לוקח יומיים. על מה שלקח לממשלה הקודמת שנתיים ועדיין לא התחילו להייש שם אנשים אלא 46 כבר עכשיו, התחלנו לגייס עוד ועוד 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 למה שנקרא החטיבה המדברית של המשמר הלאומי. הוועדה שהקמנו של המשמר הלאומי סיימה את עבודתה. בימים אלה עוברת הטיוטה הסופית בין חבריה, ולמיטב ידיעתי והבנתי אחרי החגים יש כוונה להביא אליי את הדוח, ואנחנו נביא ונגיש את הדוח הזה לממשלה. אבל בזמן הזה לא התבטלנו, ולמרות התהליכים שבאמת דורשים נשימה עמוקה, עשינו גם תהליכים מיידיים. הזכיר כאן חבר הכנסת צער את חוק הנשק. חוק הנשק שאני מדבר עליו זה חוק שבו ניתן להיכנס לבתים בלי צו חיפוש ולהביא נשק, והמשטרה עשתה שימוש בחוק הזה שהוא חוק בסך כל כמה חודשים, ועוד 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 נשקים נתפסים בזכות החוק הזה. אגב, היו כאן כל מיני כאלה שמצקצקים בלשון, כל מיני כאלה שמתלוננים, כל מיני כאלה שצועקים, ביניהם מנסור עבאס, למיטב זיכרוני, עבאס וסיעתו הצביעו נגד החוק הזה. נגד החוק הזה, זאת אומרת שמצד אחד באים וצועקים את צעקת הקוזק הנגזל, אבל מצד שני עושים בדיוק, בדיוק, בדיוק הפוך. העברנו את חוק הפרוטקשן. חוק כל כך חשוב שנותן כלים למשטרה. הרי בזמנו העבירה של הפרוטקשן כללה רק איום ישיר, איום ברור. ומי שעוסק בנושא הזה, מי שמקדיש זמן, מי שיושב בישיבות, מבין עד כמה החוק הזה שהוא חוק הפרוטקשן נדרש, כי רוב האיומים בעבירות פרוטקשן הם בכלל לא איומים ישירים. הם בכלל לא איומים של אם תעשה ככה אז אני אעשה לך ככה, אלא הם איומים עקיפים שהכנסנו חזקה ראייתית לתוך החוק הזה, שתאפשר לעצור את גובי הפרוטקשן. ולא זו אלא אף זו, למרות הוויכוח שהיה לנו עם היועצת המשפטית לממשלה, בסופו של דבר התקבלה דעתנו שהחוק הזה יכלול גם עונשים של מאסר חובה למי שגובה פרוטקשן. את הדברים האלה אנחנו עושים אחרי ששנים רבות כל כך לא נגעו בדברים, אחרי ששנים רבות כל כך לא הובילו את הדברים, לא הביאו אותם לידי הכרעה. אמר כאן חבר הכנסת צהר, אנחנו העלינו את החוק הזה והעלינו את החוק הזה, הכל טוב, אבל אתם לא העברתם אותם, ובמשמרת שלנו אנחנו מעבירים אותם. אבל אנחנו לא מספיקים בזה ולא מסתפקים בזה. בואו נאמר את האמת, המספרים עלו מהחצי השני של שנת 22, אתה מכיר את זה לא פחות טוב ממני.
ואתה יודע שכבר שנים רבות יש נשק שמסתובב בחברה הערבית. הנשק הזה לא התחיל בשמונה החודשים האלה, צריך להיות גם אגון, הוא לא התחיל רק בשנה שעברה. אבל המספרים של כלי הנשק, המספרים שפשוט לא נתפסים, התחילו והיו כבר שנים רבות. ובמקום לבוא ולהגיד, רגע, צריך לעצור את הדבר הזה, היו כאן חברי כנסת שמה שמתעסקים כל היום, במקום לייצג את המגזר שלהם נאמנה, זה לדבר על פלסטין, פלסטין ועוד פעם פלסטין. אלפי כלי נשק מחלקים בסכנין, מדברים לי על פלסטין. אלפי כלי נשק יש בכפר קרה, מדברים לי על פלסטין. אלפי כלי נשק בפזורה הבדואית, מדברים לי על פלסטין. אבל אנחנו, נכון, זה התפקיד שלנו ואנחנו משנים. ואנחנו משנים. ואני יכול לבשר לכם, אני יכול לבשר לכם, שאנחנו היום בעלייה של 74% בתפיסות כלי הנשק בזכות החוק שהעברנו, בזכות הכוח למשטרה שאנחנו מביאים. אבל ודאי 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 שהמציאות היום היא מציאות שונה מה, איך מה שנקרא, רק לתת כסף וכסף וכסף למשפחות פשע שהנהיגה הממשלה הקודמת. הלאה, עוד חוק שאנחנו מעבירים עכשיו, הצעת חוק הגנה לציבור מפני ארגוני הפשיעה. עמד כאן חבר הכנסת מנסור עבאס ואמר, אגב בצדק, למה לא עוצרים אותם מעצרי מנע? שכח להזכיר שאני כבר חצי שנה מנהל אימות מול היועצת המשפטית לממשלה על זה שאני חושב שחייבים מעצרים מנהליים, ועל זה שאני רוצה לצד הפעילות לטווח ארוך שאנחנו עושים, לצד המשמר הלאומי שאנחנו מקימים, לצד החיזוק של המשטרה שאנחנו עושים, אני רוצה גם דברים מיידיים, כי הפשע לא מחכה. אלא שלצערי היועצת המשפטית לממשלה סירבה לאפשר את הדבר הזה, ואני שמח לבשר שחרף כך, אחרי שישבנו בלא מעט דיונים אצלה ועשינו ישיבות וגם ראש הממשלה התערב ושר המשפטים התערב, אנחנו כרגע הולכים להעביר חוק שיאפשר, אמנם לצערי לא מעצרים מנהלים כמו שרציתי, אבל הגבלות מנהליות. לקחת את אותו ארכי פושע ולהוציא אותו מהאזור. לקחת את אותו ארכי פושע ולשים אותו במעצר בית. לקחת את אותו ארכי פושע ולאסור עליו לדבר עם השותפים שלו. זה כלי שהוא שובר שוויון. וגם זה נעשה במשמרת שלנו, בממשלה שלנו, בעוצמה שלנו. הלאה, הצעת חוק נוספת שאנחנו עובדים עליה כרגע, וגם היא בעזרת השם בדרך לעבור, זה הצעה הזאת שאנחנו דיברנו והזכרתם אותה, יש מי שאומר חוק האח הגדול, העברנו אותה אתמול בוועדת שרים לענייני חקיקה, ואני מקווה, אדוני יושב ראש הקואליציה, שאנחנו נקדם אותה כמה שיותר מהר. אגב, אותה אני רוצה מאוד מאוד לקדם, ואתה יודע שבמה שאנחנו מסכימים, ואנחנו מסכימים בהמון המון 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 דברים, אנחנו בעזרת השם, אנחנו נשלב ידיים ונעשה את זה. ורגע, חשוב לי שתשמעו, חשוב לי שתשמע. כי ההצעה הזאת, יש מי שטוען, שמה עכשיו יתחילו לעקוב אחרי אזרחים, וזה היה אולי בזמן של שר. שאני אומר שוב, אני מעריך את כוונותיו. אני חושב שגדעון שר היה מאלה שכן רצו. אבל לא דייקו את החוק. אנחנו לקחנו את ההצעה הזאת, ומה שעשינו זה לדייק אותה. להפוך אותה למקרים של פשע חמור, לא כל פשע. להכניס אמירה מפורשת שזה לא כלפי מפגינים, שזה לא כלפי כל מיני אנשים שמוחים ושיש להם את חופש הביטוי. ועשינו עוד דבר, שהכנסנו סנקציה של 3 שנות מאסר למי שהולך ומנצל ומפר את החוק הזה. וזה גם אירוע מגה היסטורי, כי בעזרת השם אם ההצעה הזאת תעבור יהיה יותר קל למשטרה לתפוס את אותם פושעים ועבריינים. אתה רצית לשאול משהו? הוא אומר
מעבר לחוקים צריך תוכנית חירום כרגע. אז אני מסביר שוב. זה לצד, לצד כלים, השר מציג כאן כלים נוספים. אני מסביר שוב, אנחנו עושים כאן, אני מסביר שוב. ארול ריקן בשני מסלולים. מסלול אחד זה לטווח הארוך. המסלול הזה, אני מאמין שאם המשטרה תהיה יותר חזקה, היא יותר מיגור פשע. אני מאמין שאם אנחנו נביא את ה-5,000 שוטרים, חסרים לי, הם לא בכיס שלי, אבל אם נביא את ה-5,000 שוטרים האלה, אני יכול לדאוג לכך שבכל כפר יהיו שוטרים. אני יכול לדאוג לכך שבכל כפר יהיה כוח אדם. במקביל אנחנו עושים גם משמר לאומי. המשמר הלאומי זה כוח גדול של לוחמים שיביאו ויתנו את המסה, אלפים של אלפים של אלפים של שוטרים, לוחמים שיסתובבו במגזר, שיסתובבו בערי התפר, שיסתובבו בערים מעורבות ויתנו את הכוח. עכשיו אתה צודק בשאלה, אתה אומר בסדר, אלה תוכניות לטווח ארוך, הרי לא מקימים משמר לא ביומיים, וגם ה-5,000 שוטרים לא תוך חודשיים יהיו לי 5,000 שוטרים, מה עושים עד אז? ועד אז מה שאני ביקשתי זה העניין של מעצרים מנהליים. קיבלתי 3/4, בסדר, חצי, שזה העניין של ההגבלות. אם אנחנו, זה הישג, זה הישג. אם אנחנו נתחיל ונעביר את החוק הזה כמה שיותר מהר, אני מקווה שאתם לא תתנגדו לזה. עמד כאן מנסור עבאס לפני 10 דקות ואמר, למה לא עוצרים מעצרי מנע? למה לא פועלים בצורה של מנע? הנה, זה מנע. זה מנע, זה לקחת את האנשים ולמנוע. אני מקווה שאם אנחנו מעבירים את זה, רף האלימות יקטן. אני מקווה, אני גם בנושא הזה, זה לא סוד, שאני ביקשתי שהשבק יהיה מעורב בחקירות של כל מעשי הרצח. היה מי שטען, הגזען הזה, בן גביר, רוצה שבק. בשביל מי אני רוצה שיחקרו את זה? למה שיחקרו את זה? חוקרים את זה כדי למגר את מעשי הפשע במגזר הערבי. ולכן אני רוצה שגם זה יעבור בעזרת השם, וחייבים להודות שיש התקדמות גם בזה. אני כאן עוד פעם מודה לראש הממשלה, כי כן, בעקבות ישיבות שקיימנו אצלו, יש החלטה שלפחות בעניין הרשויות המקומיות, השבק ייכנס לנושא. בעניין המישור של הפעילות של המשטרה, כן? המשטרה פועלת, והמשטרה העלתה את רף העשייה, שוב, חסרים המון שוטרים, חסרים המון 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 חוקרים, חסרים המון אנשי מודיעין, ולמרות זאת, אמרתי כבר, 74% בכמות כלי הירייה שנתפסו, עלייה של 260% בעבירות פרוטקשן, עלייה של 37% בהגשת כתבי אישום בעבירות אלימות, ושל 27% בהגשת כתבי אישום בעבירות אמל"ח. נתפסו מעל 1,300,000,000 שקלים עד עכשיו, הוחרמו ממשפחות הפשע, ואני מזכיר, זו עלייה של 300,000,000 שקלים מהשנה שעברה. שנה שעברה המשטרה עצרה, חילתה, לקחה 1,000,000,000, והשנה, כבר עכשיו, עדיין לא סיימנו את השנה, 1,300,000,000. וכן, אני אגיד משהו שאולי אתה לא תאהב, אבל אין מה לעשות, אני חושב שזה גם משילות. יש עלייה באכיפה של הבנייה הבלתי חוקית. אני חושב שבנייה הבלתי חוקית זה סימן לחוסר משילות, וצריך להודות שרק השנה בנגב, ובעצם בכל רחבי ישראל, בנגב, 3,083 מבנים בלתי חוקיים בנגב נהרסו, והגשנו 1,855 צווים, זו עלייה של יותר מ10% מכל השנה שעברה. אני חושב שכל מה שאמרתי, אדוני היושב ראש, אם זה חקיקה, אם זה הגדלת המשטרה, אם זה הקמת המשמר הלאומי, אם זה מינויים חדשים שנעשו, וצריך להודות על האמת, מרעננים מאוד מאוד את השורות, אני מאוד מאוד שמח שיש לנו ממ"ז דרום חדש בשם אמיר כהן, שעובד ועובד ועובד ועובד, כולם אומרים לי, רואים את השינוי בדרום. ממ"ז חוף חדש בשם דני לוי, שגם הוא עובד ועובד ועובד ועובד, ורואים את השינוי שם. ואלה לצד הממ"זים, דורון תורג'מן, אבי ביטון ושוקי חרוכה ועוזי לוי, ובעצם
כל סגל הפיקוד של המשטרה, ברשות כמובן, המפכ"ל, אני חושב שרוח חדשה נכנסת למשטרה. זה לא הדיון עכשיו על שירות בתי הסוהר ועל השינויים שנעשים גם בו, אבל רוח חדשה נכנסת גם בשירות בתי הסוהר. הקייטנות מתחילות לאט לאט להיפסק, ויושב ראש הקואליציה, עכשיו תורי להגיד לך שאני מאוד מאוד מקווה, מאוד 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 מקווה, כי זה חשוב, שאנחנו נראה עין בעין את מה שהבטחנו לציבור, כולנו אגב, לא רק עוצמה יהודית, אלא כולנו, להפסיק את הקייטנות בבתי הסוהר, להפסיק את זה שרוצחים שפלים יוצאים, טרוריסטים, צודקת חברת הכנסת גוטליב, נכון מאוד. ראש הממשלה רוצה, אבל הרבה פעמים אומרים לי, זה לא העיתוי, זה לא העיתוי, זה לא העיתוי. וחבר הכנסת כץ, יושב ראש הקואליציה, לפני הרמדאן אמרו לי, זה לא העיתוי, יש רמדאן. אחרי זה אמרו לי, זה לא העיתוי, יש חופש גדול. עכשיו אומרים לי, זה לא העיתוי, יש חגים. אני מאוד חושש שבפעם הבא יגידו לי, זה לא העיתוי, יש חנוכה ופסטיבל לילדים. צריך לסיים את הפסטיבל בבתי הכלא. הבטחנו, ואנחנו חייבים לקיים. ועוד מילה. תודה, תודה, חברת הכנסת גוטליב. ועוד מילה, לא, הערות שלה מחכימות וחשובות. ועוד מילה. צריך לסיים, אנחנו פה. תודה, אדוני היושב ראש. אני גם עוד... זה פשוט לא להאמין. הרי המצלמות האלה, רק שתדע גם אתה, המצלמות האלה זה מצלמות שיכולות להציל חיים. המצלמות האלה, בזכותם, אתה יכול לפענח פשעים. עזבו אותנו, עזבו את הקואליציה. אבל באמת היינו מצפים ממי שרוממות עניין של המשילות ושל הסדר ושל החוק בגרונו, להסכים לנושא הזה, שלהביא היום את עין הנט, זה מצלמות כל כך חשובות, שאגב עליהן אין שום מחלוקת ולא צריכה להיות שום מחלוקת. השר מרגי על קוצים, אז אני אקצר. לא, לא, זה הכל בסדר, אני אקצר. אני אקצר, ואנחנו נאחל לכולנו חג שמח, שנה טובה ומתוקה, שנה של ביטחון, שנה של עבודה קשה בעזרת השם. שנה של הצלחות, שנה של ניצחונות, אדוני יושב ראש הקואליציה, שנה של אחדות, שנה שבעזרת השם אנחנו נגשים, תמיד אני אומר, יש לי כל כך הרבה חלומות ורעיונות, גם אם נגשים 50, 60, 70 אחוז, זה גם טוב, כי באמת, בסוף, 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 כל הדברים האלה, וחבל שחברי האופוזיציה יצאו, בסוף זה לא עניין פוליטי. אם אנחנו נגשים את החלומות ואת המשימות, בעזרת השם, גם לילדים שלנו יהיה בטוח יותר לחיות כאן, אבל גם לילדים שלהם. שנה טובה.